וואו, זה ממש מרגש, כאילו, האמת היא שאני והחברים בשום, אנחנו כבר באדרנלין כזה, כמעט חודשיים, שלושה, סביב הפרויקט בכלל, סביב המיזם החדש הזה וסביב הכנס בפרט, אז עכשיו שאני נמצאת פה אני ממש מתרגשת, ואני שמחה להיות חלק ממיזם חדש וטכנולוגיה חדשנית שאנחנו רוצים ללמוד ולבחון את הפוטנציאל, לשלב אותה אצלנו בפתוחה. מציאות מדומה, אבטרים, עולמות וירטואליים זה לא דבר חדש. כבר שנים שמדברים על זה, אני בלימודים שלי לפני 25 שנה כבר בניתי עולמות וירטואליים עם אבטרים. זו טכנולוגיה שקיימת כבר לא מעט שנים, אבל מה שגרם לתחום הזה לצבור תאוצה לאחרונה, זה כאשר מרק צוקרברג הציג לפני שנה את חזון המטאברס, ושינה את שמה של פייסבוק למטא. זה עשה באז מאוד מאוד דרמטי בעולם, בכלל, בעולם הטכנולוגי, ואנחנו נשמע על זה יותר לעומק בהמשך הכנס, עוד מעט המרצים שהוזמנו יציגו את הנושא הזה הרבה יותר טוב ממני. המטרה העיקרית של הכנס זה להבין את התופעה הזאת, להתנסות בה ולחשוב איך זה מתקשר לאקדמיה ובפרט לחומרי הלימוד שלנו ולהוראת הקורסים. אז המטרה של הכנס היא לתת לכם, בעיקר לסגל האקדמי, כלים, רעיונות, התלהבות והרבה תיאבון, לקפוץ איתנו למים ולשלב את הטכנולוגיה בקורסים שלכם. אנחנו רוצים לעלות על הרכבת בזמן, כדי שביום שבו למרבית הסטודנטים והסטודנטיות שלנו תהיה גישה למשקפי VR, Virtual Reality, מציאות מדומה ולציוד קצה, אנחנו נהיה כבר מוכנים עם ידע, עם יכולת לפתח תכנים עצמאית ועם סגל הוראה שיודע ללמד במטאוורס, בדיוק כפי שהגענו מוכנים ליום שבכל בית היה מחשב ואינטרנט. שנים לפני כן, לפני שהיו תקשורת מחשבים, תקשורת אינטרנט לפני המחשבים, כבר היו לנו שיעורי וידאו מ-1995 ששודרו למרכזי לימוד באמצעות תקשורת לוויינית, ושנים לפני שהיה בכל בית מחשב ואינטרנט, היו לנו אתרים לכל הקורסים, וסטודנטים הגיעו למרכזי הלימוד, לכיתות מחשב, כדי להיכנס לאתרים, וכמובן, ולמנחים באותה תקופה השאלנו מחשבים. גם עם מערכת זום היה לנו את אותה התנסות, 5 שנים לפני הקורונה כבר התחלנו עם המערכת הזאת, אז היינו מוכנים לגל של הקורונה, כשהתחלנו לא היו מצלמות, לא היו מיקרופונים במחשבים, והיינו צריכים להשאיל למנחים מצלמות ביתיות ומיקרופונים, והגענו מוכנים. אז כך אני מאמינה ושואפת, שבעוד 3, 4 שנים, 5 שנים קדימה, כשבכל בית יהיה ציוד קצה מתאים, אם זה משקפיים, אם זה כפפות, אם זה חליפות, אז אנחנו נהיה מוכנים עם הטכנולוגיה החדשה. בקיצור, יש לנו תקופה מרגשת, מאתגרת, ואותי מאוד מליבה. אז מה הולך להיות לנו כאן היום בכנס? לדעתי יש לנו יום מאוד מגוון ומרתק, אני פחות קוראת לו כנס, יותר אירוע. אז בשעתיים הקרובות אנחנו נשמע הרצאות של מומחים מהתעשייה ומהאקדמיה, ואחרי זה, לאחר מכן, בתקווה שרובנו נבין מה זה בכלל מטאוורס, מה זה המילים האלה, ונקבל קצת מושג, נוכל גם לחוות ולהרגיש. אני לא סתם אומרת להרגיש, כי כשנכנסים לטכנולוגיה הזאת מרגישים משהו. אז בסיום החלק העיוני מחכות לכם במתחמים, כבר ראיתם כשהגעתם, הכל נמצא כאן בקומה הזאת. יש 30 עמדות שבכל אחת מהן יש התנסות אחרת. אנחנו בחרנו בקפידה כל תוכן ותוכן שבכל עמדה. ניסינו לחשוב על עמדות עם תכנים שיתאימו לקהל יעד הטרוגני עד כמה שאפשר. אני מקווה שהבחירה שלנו טובה ותהנו. ואני מתכבדת להזמין את פרופסור מימי אייזנשטט, נשיאת האוניברסיטה, לומר כמה מילות פתיחה. אחרי מימי אני לא אעלה עוד פעם, אז אחרי זה תברך אותנו מרחוק אי שם מפינלנד, רות שואם, מנכ"לית האוניברסיטה, שבצער רב היא נאלצה לוותר על הכנס לטובת נסיעה משלחת הצבאית, אבל היא בכל זאת תברך אותנו. אז מימי, בבקשה. אוקיי. תודה רבה, וממש נהדר לראות את האולם מלא ומתמלא.
אז בעצם אנחנו רוח חגיגי, מאוד מאוד חגיגי, והוא ממשיך גם שבוע חגיגי שבו פתחנו את שנת הלימודים האקדמית, שבו פתחנו שתי תוכניות לימוד חדשות, גם דוקטורט וגם תוכנית חדשה בלימודי מוסמך בפסיכולוגיה קוגניטיבית. חגגנו את ההצטיינות שלנו בהוראה, ממשיכים לחגוג אותה, וסקר של התאחדות הסטודנטים, והצטרפנו רשמית לוורה, לוועד ראשי האוניברסיטאות, אנחנו כבר לא משקיפים, אנחנו חברים מן המניין. אז האירוע של היום בעצם הוא משמח בפני עצמו, גם כחלק מתוך שרשרת אירועים, וגם הוא מאפשר לנו לציין עוד נקודה אחת של חדשנות ושל התחדשות על מפת החדשנות של האוניברסיטה שלנו. זו מפה שכמו ששמעתם מעדנה, היא כבר סורטטה, אתם יודעים, לא צריכים, אתם לא מכירים את זה, היא סורטטה כבר מזמן עם ההקמה של האוניברסיטה הפתוחה, שהמשיכה בשיטות חדשניות של הוראה. אנחנו תמיד אומרים שזום זה כבר היסטוריה, הייתה בזמן הקורונה כבר היסטוריה, ההוראה מחוץ לקמפוס, שבירת החומות הדיסציפלינריים, הפקת כתב עת דיגיטלי חדשני ביותר, וגם שתי נסיעות שמתוך שלוש שבכלל אי פעם כיהנו ברשות האוניברסיטאות. כלומר, אנחנו תמיד צעד אחד לפני כולם, אנחנו תמיד מחדשים, והנה אנחנו שוב פעם נמצאים במקום שאנחנו יכולים לחדש. אז אנחנו נמצאים באמת בנקודה חשובה מאוד חדשה, שימוש בכלים החדשנים ביותר, גם להוראה, גם למחקר, גם מערכי מחקר שחוקרים את השימוש בכלים האלה, וזה מצריך אומץ, זה מצריך מוכנות לחדשנות, חוצפה, יש לנו, רצינות, וגם את זה יש לנו, אבל גם הצניעות מסוימת. בדיוק כמו ששמעתם, אנחנו מוכנים להגיד, ואנחנו יש לנו מספיק ביטחון להגיד, רגע, אנחנו עוד לא יודעים הכל, אנחנו צריכים ללמוד, אנחנו צריכים לחקור, אנחנו צריכים לנסות ולמצוא את הדרכים הטובות ביותר, איך אנחנו יכולים להפיק את המיטב מהכלים החדשניים למען מה שאנחנו עושים כל הזמן, הוראה ומחקר הטובים ביותר. הושקעה כאן עבודה עצומה, והנה היא נושאת פרי היום, ואני בטוחה שזה ימשיך, ואני מזמינה את כולכם ללמוד, להבין, ליהנות, לחשוב, איך האוניברסיטה הפתוחה יכולה וצריכה, דרך אגב, להוביל גם באמצעות החשיבה היזמית החדשה הזו. אז תודה רבה לכל מי שהביא אותנו לכאן, ויודע שכולנו יודעים שאנחנו רק בתחילת הדרך, אבל מכאן צריך להמשיך. ומכאן אנחנו יודעים איך לקחת את הדברים ולהמשיך ולהוביל. אז אני מאחלת לכולנו אירוע מופלא של היום, התנסות מרתקת, למידה ממש מעניינת, ותודה רבה רבה לכל מי שהביא אותנו עד לכאן. אז תהנו. היי, את שם, מוכנה? איך אני? וואו, הורדת לי כמה שנים טובות. תראי לי איך את מתחילה. לא, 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 לא. זה ממש מוגזם. בבקשה, תתחילי כמו שסיכמנו. אני שמחה לפתוח את היום המרגש הזה בנושא המטאוורס. אני, כלומר רותי, כרגע בפינלנד. היא נקראה למילואים כדי להוביל משלחת של קצינות. לכן, לצערי, אני, כלומר היא, לא יכולה להיות איתכם היום. יפה, תמשיכי. מה עכשיו? את יכולה להזכיר לי? אנחנו ממש בהתחלה של תקופה מרגשת שבה כל מה שנוכל לדמיין אפשר יהיה ליצור. נוכל לשגר את עצמנו ברגע לכל מקום שנרצה להיות בו. נוכל להיפגש במרחבים שלא קיימים במציאות ולפתח אינטראקציות עם ישויות חכמות. כל זה יקרה בעולמות וירטואליים כאלה. מבחינתי מדובר בנקודת פתיחה לתהליך אסטרטגי של חדשנות, שאנחנו מבקשים לקדם לטובת שימור וחיזוק המובילות של האופ בתחום טכנולוגיות הלמידה. אנחנו, שמתמחים בהוראה מרחוק ובפיתוח של תכנים אקדמיים מסוגים שונים, חייבים להיות מוכנים לעתיד שבו לכל סטודנט תהיה גישה למטאוורס. למרבית הסטודנטים שלנו אין משקף שמאפשר למידה במציאות מדומה. יחד עם זאת, אני רואה בטכנולוגיה הזו השקעה אסטרטגית בחדשנות. כמובן שהיישומים הראשונים יהיו בעיקר באקדמיה, אבל בהמשך אני מאמינה שנוכל להשתמש בטכנולוגיות גם לצרכי תקשורת חדשנית עם הסטודנטים, במעגלי התמיכה והשירות וגם מהבתים שלהם, וגם כמובן במרחבי הלימוד.
זו באמת חדשנות אמיתית, ועבורכם הסגל האקדמי זה מגרש משחקים חדש ויצירתי להתנסות במחקר, בהוראה ובפיתוח אקדמי. בול! הרכיבו את המשקפיים ובואו נצא לדרך חדשה, שיהיה לכולנו כנס מענה. אגב, אהבתם את האבטר שלי? אז יש בחוץ עמדה שבה אפשר להפיק אבטר ממש כמוני. נתראה שוב ממש בקרוב במטאברס.